שבת למדע, לפשוט מעשה בנוכרו אחד, שהיה עובר אחורי בית המדרש, שמע כל סופר, שהיה אומר ואלה בגדים, אשר יעשו חושן ואפוד. אמר הללו למי, כל הבגדים המפוארים האלו, אמרו לו, לא כהן גדול, אמר אותו נוכרי בעצמו, הלך והתגייר, בשביל שישימו, אני כהן גדול. כלומר, נגמר כל הכהנים, כל המיוחסים, רק אותו גוי שרוצה להתגייר, שלא מתאים לשאלה להתחיל להיות כהן גדול. אבל לפני שמאי, כמו אחד מופקים שאמר שראש הממשלה הגיע אליו, ושב איתו 4 שעות, התייעץ איתו, וכל מה שהוא אמר בדיוק ככה קרה, אמרו כן, כל הכבוד בעצם. אמר לי, גאירי לי מה שאתה סימן לי כהן גדול, אני הלך לצל שמאי, אמר בוא מותק בוא, קח אותו חדר מדרגות, אתה רואה שמה, איך יודעים, לפני מינה, בא, לפניו הלל, בא לפני הלל, כבודו, תגייר אותי, שאני כהן גדול, גאירי, אמרו לו כלום מעמידי מלך, מי שיודע תכסיסי מלכות, תוכסי להיות מלך, בלי תכסיסי מלכות מה תעשה? זה לא שוודיה, אתה צריך להיות לך ללמוד תכסיסי מלכות. הלך וקרא, כמו שהגיע וזר הקרב יומת, אמר למקרא זה על מי נאמר? אמר לו אפילו דוד מלך ישראל, אם הוא יתקרב לכהונה, חצי שנה חייב מיתה, אי אפשר, אסור. תראה מה קרה, איך קוראים לו וזה, לא, אסור. נסע אותו, גאה כל וחומר בעצמם, אמרו, מה ישראל שאני קורבנים למקום תוך אהבה שאהבם? קרא להם, הקדוש ברוך הוא בני בכורי ישראל, כתיב עליהם וזר קרב יומת, גר הקהל, שבו במקלוב תרמילו הלכות כמה וכמה, בלפני שמי. אמרו, כלום רבי אני להיות כהן גדול, לא כתיב אותו וזר קרב יומת, בלפני הלל אמר לו, ען ותען כי הלל, ינוחו לך ברוחת על ראשך, שהקרבת אני תחת כנפי השכינה, לימים. נזדבגו שלושתם, שלושת בעלי המעשים, גם זה של הכהן גדול, גם זה של הכעס, שניסה לחטיא אותו בכעס, וזה שניסה אמר לו כמה תורות, גם זה של הכהן גדול, זה ששאלו כמה תורות יש לכם, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, אמר לו מאמין, אמר תלמד אותי רק תורה, תלמד אותי תורה שבכתב, וגם וגם זה שאמר לו תגרי למה שתלמדי לי כל התורה כולה. אז שלושתם הזדמגו, אמרו ענו ותנותו של הלל קרבו אותנו תחת כנפי השכינה, אבל קפדנותו של שמאי ביקשה לתורדנו מן העולם. נתנותו של הלל קרבו תחת כנפי השכינה. כמו מורים מכאן, רואים מכאן את הנקודה הפנימית והעמוקה של הרצף שיש לאדם יהודי בכוח העבודה והעמל והגיעה, שהוא דבק בדרך השם בשכינה הקדושה מתוך ענווה והכנעה, שהוא זוכה לכל המעלות, זה כאילו בדרת השם שמח את השכינה הקדושה, כל מעשינו רצויים לפניו יתברך, אמן כן יהי רצון.